עוד יום של דמים בסוריה. לפחות שלושה פיצוצים אירוע היום בכיכר סדה לאל-ג'אברי בחלב, העיר הגדולה בסוריה. מדובר באחת הכיכרות המרכזיות בעיר, הממוקמת באזור הנמצא תחת שלטונו של אסד. לפי הדיווחים, בפיגועים נהרגו כ-40 בני אדם, קרוב ל-100 נפצעו. צבא סוריה החופשי, ארגון המורדים, לקח אחריות על הפיצוצים. هنا كان موقع التفجير الاول وهذه الحفره نجمت عن التفجير طبعا كختيروا التبيتوتيم بوكر بعروض التلفزيون المملختي لفي ديوخيم مرو بسموخ لمؤادون اكتينيم وبتامالون باير كخشوينا روجيم وابصويم ايو جام ربيم مع خاليم السوريم بعد هذا التفجير الاول كان هناك تفجير ثاني بسياره مفخخه כידוע, זה זמן רב מתנהלים קרבות בין המורדים לכוחותיו של אסד על העיר הגדולה במדינה. כשאסד שולט בחלקים המערבים של העיר והמורדים באזורים המזרחיים. אתמול דווח כי אסד הורה להציב 30,000 חיילים נוספים בעיר על מנת להשיב את השלטה המלאה בה. ג'רימת נקרא ותפג'ירת ארהביה בשעה נעלת לאבריה تنفيذا لمخطط الارهابيين الذين لا يخشون الله נראה כי לאחרונה הפיגועים הפכו לדפוס הפעולה הנפוץ אצל המורדים ולבסיס הטוב לטענותיו של אסד כי מדובר בגורמים קיצוניים וטרוריסטים המנסים לערער את היציבות באזור, זאת בסיוע מדינות המערב. גם בגבול ישראל-סוריה מורגשת היום מתיחות. קבוצה של עשרות סורים, בהם גם כמה חמושים, נצפתה היום כשהיא מתקרבת לנקודת הגבול עם ישראל בהר חרמון. לפי שעה נשללה אפשרות של חדירה, אך כוחות צהל הגיעו לעקוב מקרוב אחר המתרחש. אסד גם טובח בבני עמו שלו, וגם הולך ומאבד שליטה על מקום שבסופו של דבר יהווה מצד אחד מחסן אמל"ח זמין לכל ארגון טרור. אנחנו רואים את ארגוני הטרור הולכים ומתבססים שם בצורת הג'יהאד העולמי ואחרים. 18 חודשים עברו מאז תחילת ההתקוממות בסוריה. מאז, לפי ארגוני זכויות האדם, נהרגו 30,000 בני אדם. ועם כל הדיבורים, נראה כי הנעשה לא מספיק מטריד את העולם בשביל לשנות דבר. هناك جرحى لكن الان لا يوجد اي احصائيه